שלום לכולם. אני רוצה לעשות חזרה בעצם על המעבדה שאתם עשיתם, המעבדה הזאת. זה בעצם המעבדה הראשונה שאיתה עבדתם בפאקט רייסר, זאת המעבדה. אני רוצה לעשות איתכם יחד איתכם את השלבים, כדי שנוכל להיזכר ולראות שבאמת אתם עניתם נכון על השאלות ועשיתם את כל מה שצריך כמו שצריך. אוקיי, בשלב הראשון אפילו תוכנת הפאקט רייסר, הפעלנו אותה. זוהי תוכנת הפאקט רייסר. התוכנה הזאת היא בעצם תוכנה שמדמה לנו רשתות, מדמה לנו סביבה שבה אנחנו יכולים מחשבים עם רכיבי רשת וכל מיני דברים מהסוג הזה. אז בשלב הראשון נתתי לכם לשחק בתוכנה, להוסיף כל מיני דברים. אתם גיליתם שבתוכנה אתם יכולים להוסיף מחשבים פה, למשל, כל מיני סוגי מחשבים ומכשירי קצה. מסכים, יש פה טלוויזיות, יש פה טאבלטים, כל מיני דברים. ויש גם רכיבי רשת, ציוד רשת, האבים, סוויצ'ים, כל מיני דברים, וגם כבלים. עשינו רק דברים מסוימים, עשינו מחשבים וכבלים. אז במשימה הראשונה הייתם צריכים להוסיף שני מחשבים ולחבר אותם עם כבל, שיהיה חיבור פיזי ביניהם. אז מה עושים? הולכים פה ל-N devices, רואים שאני שם פה את הסמן, אני רואה N devices למחשבים. ומוסיף מחשב, גורר אותו לפה, זה מחשב אחד הוספתי. עכשיו נוסיף עוד אחד, ניקח אותו ונגרר אותו לידו, נגרור אותו. ובשלב הבא אנחנו צריכים לחבר אותו עם כבל. איך מחברים עם כבל? אז חלקכם השתמשתם בדבר הזה. פה, בחיבור עם קו. האם זה חיבור אמיתי? לא. אז פה אני רוצה לומר לכם, נכון, זה לא חיבור אמיתי, זה רק ציור. זה נועד כדי לסמן לנו כל מיני דברים. למשל, אם אני רוצה להפריד בין המחשבים האלה, אני אשים פה קו. אבל זה לא באמת שזה מחבר משהו. זה רק מסמן לי דברים, מצייר לי. עכשיו כדי למחוק אני הולך ל-X, ומסמן מה שאני רוצה למחוק. כשסיימתי עם ה-X אני לוחץ על מקש האסקייפ, המקש העליון שמאלי ביותר במקלדת, או על המקש הזה, מקש האסקייפ, ESC. ESC זה המקש למעלה בצד שמאל במקלדת, הכי עליון ושמאלי. או שאני לוחץ על פה על סלקט, ואז אני חוזר למצב הזה. אז זה חיברנו, הלכנו לברק. הברק, אם נשים את הסמן, נראה שכתוב connections. מה זה? מסמן לי את החיבורים האפשריים. איזה חיבור נבחר? יש לי פה חיבור אוטומטי, לא נעבוד עם אוטומטי, כי אנחנו צריכים ללמוד איזה חיבור מתאים לכל מקום. אנחנו ניקח, אתם חלקכם ניסיתם את החיבור הזה. זה חיבור ישיר, האם זה יעבוד? לא. תראו מה קורה, אדום. אדום אומר שהחיבור לא תקין, שאין חיבור פיזי תקין, בסדר? אין מעבר תקין של מידע. עכשיו, בגלל שאלו רכיבים שווים, אז אנחנו צריכים להשתמש בכבל אחר. שוב ניקח פה את ה-X ונוריד את זה, ונחץ על Escape. אנחנו ניקח את החיבור הזה שנקרא Crossover. Crossover זה חיבור מוצלב. חיבור מוצלב משמש לחבר בין רכיבים שהם אותו דבר. רכיבים שווים, שני מחשבים הם חיבורים שווים. חיברנו ויש לנו ירוק. אז פה סיימנו בעצם את משימות 1 וא' וב'. במצב הזה אני שאלתי אתכם, האם יש לכתובות האלו כתובות פיזיות? האם יש למחשבים האלו כתובות פיזיות? כלומר כתובות מק. האם יש להם או אין להם? מה אתם אומרים? כתובות מק, יש להם או אין להם? יש או אין? כתובות מק. למחשבים האלו. התשובה היא שיש להם. למה יש להם? בגלל שכמו שתעודת זהות, אמרנו, אחרי יום הוא מקבל כבר תעודת זהות, ככה גם מק. ברגע שהם מייצרים אותם, כבר אז יש עליהם מספר. בלי לעשות שום דבר, יש עליהם כתובת. הכתובת מק המפורסמת. לכן, ברגע שהוספתי את המחשב, ייצרתי אותו, הולדתי אותו, הוצאתי אותו מהמפעל, הוא כבר בא עם כתובת מק. בסדר? בשלב הזה, רצינו למצוא את כתובות המק. איך מוצאים את כתובת המק? מי זוכר? איך מוצאים את כתובת המק? הכתובת הפיזית של המחשב? נכנסים למחשב, הולכים לקונפיג, בוחרים פה באינטרפייס את האינטרפייס הנכון, והנה כתובת המק. הערנו שאנחנו למדנו שכתובת מק בדרך כלל היא בצורה של זוג, שביניהם יש נקודותיים, נכון? בצורה כזאת.
אבל בפאקט רייסר וגם סיסקו מציינים ככה לפעמים, הם עושים את זה ב3 אוקטטות במקום ב6. בסדר, לא משנה. למעשה זה אותו דבר, זה לא נורא, אבל בדרך כלל דווקא התצוגה הזאת יותר נכונה. אז יופי, אז עכשיו אמרתי לכם לקחת אותה, לקחנו אותה, סימנו, בחרנו כפתור ימין וקופי, או קונטרול C, עדיף קונטרול C במקרה הזה, קונטרול C, צירוף המקשים במקלדת, שמשמש לנו להעתיק, קונטרול C. עכשיו אני לוקח תווית מפה כדי לציין, התוויות משמשות כדי שיהיה לנו סדר, שנדע כל דבר מהו, הוספתי את התווית, וקונטרול V, קונטרול V כדי להדביק, הדבקתי. שמתי למחשב הראשון, בואו נשים עכשיו למחשב השני, קונפיג, אותו דבר, סימנתי, קונטרול C, תווית וקונטרול V, שתי המחשבים פה. אגב, אם נרצה לשנות את השם של המחשבים, מה נעשה? ניכנס לחיצה כפולה על פה, ונשנה. נקרא לזה יוסי. וזה אבי. בסדר? יש לנו פה המחשב של יוסי והמחשב של אבי. הלאה. בשלב הזה שאלתי אתכם, האם למחשבים האלו יש כתובת IP או לא? האם יש להם כתובת IP? מי חושב שיש להם כתובת IP להצביע? כתובת IP למחשבים האלו יש להם? יש להם. כן, יש להם. יש להם, אבל לא יש להם, אבל לא עושים. אז יש להם או אין להם? במצב הזה, עכשיו. אין, זה כתובת מק, נכון? כתובת מק יש להם. כתובת IP זה כמו השם של הבן אדם, נכון? מי נותן את השם של האדם? ההורה, נכון? ההורה נותן לילד את השם. אז אם לא נתנו עדיין את השם כתובת IP פה, את השם של האדם או של המחשב, זה אומר שאין לו עדיין כתובת IP, נכון או לא? יפה. מה אתם חושבים? האם המחשבים יכולים לדבר אחד עם השני במצב הזה? מה חייב להיות? אילו שתי כתובות חייבים להיות כדי שמחשבים יוכלו לתקשר ברשת, לדבר ברשת? כתובת MAC וכתובת IP. האם, אם אין להם כתובת IP, האם הם יכולים לדבר? לא. הם לא מכירים את השמות של אחד של השני, הם לא יכולים לדבר. לכן במצב הזה, בואו נבדוק את זה. אנחנו נשלח הודעה, ראינו שיש כמה אפשרויות, אבל אנחנו נשתמש באפשרות הראשונה. נשלח הודעה, לקחנו את ההודעה הזאת, לקחנו מיוסי לאבי, ונבדוק אם יכולים לדבר. הופ, אבי has no functional ports. למעשה זה אומר שבגלל שאין לו IP, הודעה לא יכולה להישלח. אם אבי לא יודע, אם יוסי לא יודע את השם של המחשב של אבי, חבל על הזמן. אי אפשר לדבר. הוא לא יכול לדבר. יפה. עכשיו נכניס כתובת IP. איך מכניסים כתובת IP? הולכים ליוסי, עכשיו מה? דסקטופ, IP configuration, ומכניסים פה את הכתובת. אמרנו להכניס 192.168.1.11 עם מסכת הרשת הזאת. בסדר גמור. לא חייבים את המספר, אני הגדרתי ככה, זה מספר שהוא מקובל מאוד. נשתמש בו הרבה. זה מספר שמאוד, הרבה פעמים משתמשים בו, אנחנו נבין בהמשך השיעורים למה דווקא במספר הזה. בשני אנחנו קובעים לו 1.12. אם היינו קובעים לו 1.11, זה היה תקין? לא, נכון, כי אסור להשתמש באותו שם ברשת, יפה. ואם היינו נותנים לו שם משפחה אחר, למשל 198 במקום 168, האם הם היו יכולים לדבר? התשובה היא שהם לא יכולים לדבר, יופי, יאללה. הם לא יכולים, למה? כי אפשר לדבר רק באותה משפחה. מחשבים יכולים לדבר רק באותה משפחה. בשלב הזה זה מה שאנחנו יודעים. בגלל שהם יהיו במשפחות שונות, הנה, תסתכל. זה 198.1.12, הוא 168, בואו נשלח הודעה. מה הוא אומר לי פה? failed. failed זה נכשל. למה הוא נכשל? כי הוא במשפחה אחרת. מחשבים יכולים לדבר רק אם הם מאותה משפחה, אותו שם רשת, כן. תסתכל. ה-IP שלו זה 192.168.1.11 והסאבנט מאסק, מסכת הרשת, היא מלא 0. כלומר,
מה החלק ששייך לשם המשפחה במצב הזה? נכון, אבל פה, אתה צריך להגיד לי פה. עד 1, נכון? יפה, 192, 168, 1 זה שם משפחה 1. אם ניכנס למחשב השני, מה שם המשפחה פה? משפחה אחרת, אז הם לא יכולים לדבר אחד עם השני, בסדר? בואו נתקן את זה. יפה. עכשיו, בואו נוסיף פתקית, אמרנו בואו נוסיף פתקית שוב, וניתן להם גם את כתובת ה-IP שלהם. זה 1.11. פתקית נוספת, וזה 1.12. מצוין. הלאה. עד לפה כולם הגיעו. בשלב הבא, בואו נראה מה עושים. כעת ננסה לשלוח הודעה באמצעות התוכנה. האם ההודעה נשלחה? מה דעתכם, ההודעה תשלח? עדיין לא. בואו נראה. מי יוסי להביא? הופ! successful, כלומר הצלחה. הצליחה ההודעה להישלח, בסדר? יפה. ההודעה הזאת שאנחנו שולחים, אנחנו גם נוכל לראות בדיוק את השלבים שהיא נשלחת. פה זה מצב סימולציה, זה מצב אמיתי, מצב זמן אמת, שהכל קורה מהר, וזה מצב סימולציה שאנחנו יכולים לנתח כל שלב ושלב שקורה. אז בואו נשלח הודעה. מי יוסי לאבי? תסתכלו. ההודעה מוכנה, נכון? מגיעה לאבי, ואבי מה יעשה עכשיו? יחזיר. הופ, ויש לנו V. עכשיו, ה-V אומר שהייתה הצלחה בשליחה. איזה סוג של הודעה? איך קוראים להודעה הזאת? איך מכנים את ההודעה הזאת? יפה, תזכרו, כמו פינג ופונג. כמו פינג פונג. משחקים בכדור, פינג פונג, מחזירים, שולחים, מחזירים. למה? כי הודעת פינג... הודעת פינג זו הודעה שנועדה כדי לבדוק האם יש קישוריות ברשת. האם שני מחשבים יכולים לדבר אחד עם השני. הודעת פינג כמו אמירת שלום. שלום גטאון. יפה. שימו לב מה קרה פה. זה חייב להיות הודעה דו-כיוונית. הלוך ושוב. כלומר, אני שואל שלום, מחזירים לי שלום. לכן זה פינג. כמו פינג פונג. אומרים פינג, מקבלים פונג. זה הודעת פינג פונג. הודעת פינג. הודעת פינג נועדה לבדוק שיש תקשורת. זו הודעה הכי בסיסית כדי לבדוק האם יש קישוריות ברשת. זה מה ששלחנו כרגע. הודעה בסיסית כדי לבדוק האם הם יכולים לדבר. האם המחשבים יכולים לדבר אחד עם השני. בסדר? זה התפקיד של ההודעה. יפה. עכשיו יש אפשרות נוספת לשלוח פינג, וזה העולם האמיתי. בעולם האמיתי לא שולחים הודעה על ידי סימון הודעה ומסירה, אלא על ידי, שימו לב מה? פקודה. הפקודה נקראת, נכנסים פה למחשב, פה, עכשיו הולכים לדסקטופ, ואז command prompt, ורושמים פה את הפקודה. הפקודה נקראת פינג, כי זאת ההודעה. פינג רווח, ומה נכתוב אחר כך? לא פונג, אלא מה נכתוב אחר כך? יפה, מספר IP של מי? של מי? של הכתובת יעד. של הכתובת של המחשב שאני רוצה לשאול אותו אם הוא מגיע אליו. מי זה? מה הכתובת, תגידו לי? מה הכתובת שהכנסנו, אתם זוכרים? 192, 168, 11 שולח. למי הוא שולח? ל-12. הוא שואל, שלום 12, מה שלומך? האם אתה שם? האם אתה שומע אותי? בואו נראה. ההודעה מוכנה, נשלחת, והיא מגיעה. תסתכלו. reply from זה אומר שהוא ענה לי. הוא ענה לי. מי ענה לי? 192, 181, 12 ענה לי. הוא שלח לי הודעה. 2 מילי שניות לקח לו בעצם לקבל את ההודעה ולהחזיר לי אותה, בסדר? זמן קצר ביותר. 2 מילי שניות זה קצר ביותר. הודעת פינג רגילה נשלחת 4 פעמים, אפשר להגדיר אחרת, אבל זה ברירת המחדל. כלומר, תסתכלו 4 פעמים ההודעה הולכת וחוזרת, רוצים לבדוק שהכל בסדר, שכל ההודעות נשלחות ומתקבלות וחוזרות. זה ברור? ברור? יפה. עכשיו, תראו. אנחנו עכשיו נראה על המחשב האמיתי שלנו. עוד מעט אתם תעשו את זה בעצמכם, אבל בינתיים אני רוצה להראות לכם...
כן, כן, נכון. אבל עכשיו שמנו IP, לא ראית? אוקיי, עכשיו, בעולם האמיתי, איך אנחנו בודקים מה כתובת המאק וכתובת ה-IP? לא רק בעולם האמיתי, אלא אפילו גם פה, תסתכלו. אני יכול להיכנס למחשב של יוסי, שוב לשורת הפקודה command prompt, ולרשום את הפקודה הבאה. תשימו לב, IP, config, רווח, סלש, תסתכלו, ואת המילה all. בפקודה הזאת אני יכול לקבל את המידע על המחשב. אל תדאג, אני ארשום לכם. תסתכל. נכון, זו אפשרות אחת למצוא את כתובת המאק וכתובת ה-IP של המחשב. תסתכלו במחשב האמיתי שלי. אני נמצא עכשיו במחשב פה, ואני רוצה לדעת מה כתובת המאק של המחשב שאני כרגע עובד עליו, האמיתי, לא בתוכנה. מה אני רושם? IP config /all. מקבל הרבה, אבל אני הולך לראשון, בדרך כלל זה הראשון, תסתכלו. מה הכתובת מאק? מי מוצא לי את הכתובת מאק? מי מוצא לי את הכתובת IP? קדימה. איפה? מה הכתובת ה-IP? מה כתובת המאק? קדימה. תמצאו לי. אין פה 8. הנה, IP, תראו, כתוב. מה כתוב? IP address 0102, 192, 168, 0102. זה כתובת ה-IP שלי. בסדר? מהי כתובת המאק? תסתכלו כתובת המאק, הנה. הנה כתובת המאק. אתם רואים? חכה, עוד מעט נדבר על למטה. תסתכלו, אתם רואים כתובת מאק? כמו שאמרנו, 6 אוקטטות. פה זה מופרד על ידי מקף. בסדר, אפשר או מקף או נקודותיים. תראו, זה כתובת מאק תקנית. זה הכתובת מאק של הכרטיס רשת של המחשב האמיתי שבו אני נמצא, שעליו אני עובד. זו אפשרות אחת למצוא את כתובת המאק וכתובת ה-IP. יש אפשרות נוספת על ידי לוח הבקרה. אני יכול להיכנס ללוח הבקרה, או קונטרול פאנל. לוח הבקרה. בלוח הבקרה ללכת לרשת ואינטרנט, ופה ללכת למרכז הרשת והשיתוף. שני הגדרות מתאם, והולך פה לכרטיס רשת, מאפיינים. אפשר אפילו לחיצה כפולה. הולך לפרטים, ופה תראו, גם פה אני מקבל כתובת פיזית, נכון? אתם רואים? וכתובת IP. אז אלו שתי דרכים שאפשר בהן למצוא את כתובת המאק וכתובת ה-IP. בשלב האחרון אני ארצה שכל אחד מכם תשלחו פינג לחבר שלכם, ותראו האם הוא יתקבל או לא יתקבל. למשל, תגיד לי מה הכתובת ה-IP שלך, אני אשלח אליך פינג. מה הכתובת ה-IP של המחשב האמיתי שלך? אמורי חיים, תוכל לעזור לו? תוכל לעזור לו? תמצא לי את כתובת ה-IP שלך, קדימה, של המחשב האמיתי, ואני אשלח לך פינג, נראה אם יש בינינו קשר, אם נוכל לדבר. באמיתי תעשה, באמיתי. יפה, אז עשית לנו את פקודת הפינג, ומה קיבלת? 192. עשית IP קונפיג, אוקיי, רגע, אני רושם. פינג ל-192, כן. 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 כמה? ככה, תראה אם עשיתי טוב. יש! יש! באחד מילי שניות הצלחתי להגיד לך למחשב שלום. זה אומר שיש בינינו קשר? אנחנו יכולים לדבר? כן. ואפילו אנחנו מדברים מהר מאוד. 1 מילי שניות. בסדר? אז מה ראינו במעבדה הזאת? במעבדה הזאת הכרנו קצת את פאקט טרייסר. לא, עדיין לא באופן מסודר, אלא קצת. למדנו לחבר מחשבים עם כבל מוצלב. למדנו למצוא את כתובת המאק של כל אחד מהמחשבים. להגדיר כתובת IP, לשים אותם בתוויות, לבדוק שבאמת יש קישוריות על ידי פקודת פינג ועל ידי סימולציה של הודעה בתוכנה עצמה. וגם למדנו לעשות את הדברים האלה בעולם האמיתי. למצוא את כתובת המאק וכתובת ה-IP של המחשב האמיתי שעליו אתם עובדים, ולבצע פינג בין המחשבים האמיתיים שעליהם אתם עובדים. האם זה ברור? אני רוצה שעכשיו תשלימו את החלק השלישי, החלק ג' 3, בדיקת תקינות, פינג ומציגה הכתובת שנשאר לכם בדף, ואחר כך נמשיך הלאה. בסדר? בהצלחה.